שלום לכולם, אני נועם, מביא לכם עוד משחק סטארקראפט 2 ישראלי. הישראלי שלנו הפעם הוא אושו, הזרג המצוין, והוא פוגש הפעם את דרובי בתור הטרן האדום פה בחלק העליון של מטלופוליס. למי שלא מכיר את דרובי, כנראה שאתם לא צופים מספיק בסרטונים של HD או הסקי. דרובי שחקן אמריקאי, משחק פה בלאדר האירופאי נגד אושו, שחקן טוב מאוד, שחקן טרן בין הטובים באמריקה, אם לא הטובים ביותר. הוא מכיר את אושו כמו שאתם רואים, הוא מכיר גם את איזי גן, פעם ראשונה שאני רואה את הריפלי הזה. דרובי בהחלט שחקן מצוין, אתם מכירים אותו אני מקווה מוידאויים שלו נגד איידרה, שבו הוא מקבל קצת איידרה רייג', אבל בהחלט שחקן מצוין. ואושו פותח פה עם האוברלורד שלו ועם ה-APM ספאם המטורף שלו, שולח את האוברלורד לביקום האווירי הקרוב, והוא לא ימצא את דרובי. דרובי פותח ללא חסימה, מוזר מאוד, נגד זרג. מעניין מאוד לדעת למה דרובי עושה את זה. הם מדברים פה ביניהם, לא ברור למי זה ג'ייק, אבל הכל יהיה בסדר, אנחנו נראה כאן משחק מעניין, אני בטוח. ועכשיו דרובי פה עם הברקס הסטנדרטי שלו ב-12, נראה מה אושו פותח בתגובה. הוא עדיין לא שולח סקאוטינג דרון בשביל לראות איפה היריב שלו אחרי שהוא וידע שהוא לא במיקום האווירי הקרוב. הרפיינרי של דרובי גם כן יורדת, נופלת, מונחת ב-13, ואנחנו רואים פה ספונינג פול ואקסטרקטור מונחים באותו תזמון בדיוק. מצידו של אושו הוא לא הולך על פסט אקספנד, כמובן שזה לא כל כך קל להחזיק באקספנשן נגד טרן, אבל אנחנו נראה מה הוא בוחר לעשות, מה האסטרטגיה שהוא בוחר לעשות עם הבסיס היחיד שלו. ועכשיו שני הסקאוטים יפגשו אחד את השני באמצע מפה, ועוד שנייה הם יגלו אחד את השני. כנראה דרובי מתכנן לבנות כאן בניין נוסף כבד יותר במקום החומה עם הספליי דיפו, וזה מה שבאמת עושה כנראה. והנה הדרון מגיע לכאן, ישר הוא תוקף את ה-SCV הזה. אם ה-SCV הזה ייפול, לא, ה-SCV הזה לא נופל כי מגיע כאן SCV נוסף. ובסוף מה קורה? ה-SCV הזה לא מבטל את הבנייה והוא נופל בסוף, אז ה-SCV הזה נופל. אז הדרון הזה הצליח לעשות קיל אחד, הוא כמובן ייפול גם כן למרין עוד מעט, צריך לראות, אבל הוא לא, הוא בונה כאן אקסטרקטור. אז תזמון מצוין של אושו שהוא בונה כאן אקסטרקטור, ועכשיו המרין הזה יצטרך לעבוד לאט לאט על החיסול של האקסטרקטור. ומה קורה כאן? יש כאן שני זרגלינגס כבר יצאו, ויש לנו רואוצ' וורן מוקדמת. אז נעבור לפרוטקשן ונראה שיש לנו באמת מלכה בדרך, רואוצ' וורן בדרך. השני, ארבעה זרגלינגס הולכים לתקוף את ה-SCV הזה. אנחנו נוודא שדרובי באמת לא ראה את הרואוצ' וורן, ועכשיו נראה אם הוא יראה את זה. ה-SCV הזה עכשיו עולה לכאן, הדרון יורד בשביל לעשות אקספנשן כנראה, וה-SCV לוקח את המסלול הארוך. האם הוא יגיע לכאן בזמן לרואוצ' וורן? המלכה תיכנס, תנסה לחסל את ה-SCV. היום הוא נופל, כן, הוא נופל הרבה לפני שהוא ראה את הרואוצ' וורן. אז דרובי לא יודע מה בא אליו, הוא עכשיו עוד מעט רק יחסל סוף סוף את האקסטרקטור הזה. יש לו כאן פקטורי יחסית מוקדם, נראה אם הוא הולך פה על 1-1-1 או איזשהו לחץ עם הליונס בשילוב עם הריאקטור הזה, והוא יחסל גם כן את האוברלורד הזה של אושו. אושו השאיר את האוברלורד הזה פה לכמה שיותר זמן, הוא ראה ממנו כמה שיותר, הוא ייכנס אפילו לספללבוק עכשיו אושו. אז זרגני זה עלו לכאן למעלה וישמרו על האוברלורד בחיים, אני לא מאמין. דרובי לא מוציא את היחידות שלו בסיס שיחסה לאוברלורד. עכשיו הוא אולי יעשה את זה? לא, הוא פשוט מפיל את הספליי טוב. כן, עכשיו הוא שולח אותם ויחסה לאוברלורד. האוברלורד הזה לא ייפול כי הזרגלינגס כאן למעלה, אבל יוצא גם הליון, וההליון הזה כאן בשביל להבריך את כל הזרגלינגס. והאם האוברלורד בסוף נופל? כן, לא, אני לא מאמין, האוברלורד הזה בחיים. האם הוא ייפול בסוף? כן, בסוף האוברלורד נופל. אז בסוף אושו מאבד את האוברלורד הזה, לא נורא. הוא התכונן לזה כבר, הוא בנה עוד אוברלורדים. הוא גם לא מניח כאן אקספנשן, אני הייתי בטוח שהוא שלח את האקספנשן לכאן. הוא עכשיו אפילו טיפה ספליי בלוק, עושה ריסרצ' לספידלינגס, ויש לו כבר 5 רואוצ'ס בדרך. 5 רואוצ' ראש, למי שלא מכיר, בילד מאוד מאוד אפקטיבי, בייחוד נגד טרן, גם נגד פרוטוס לדעתי. ועכשיו הוא מגיע לכאן עם הרואוצ'ס שלו, והרואוצ'ס האלה רואים את הבונקר הזה והם מחסלים את ה-SCV שבונה אותו, וההליון הזה גם כן נופל, והבונקר הזה צריך להיות מבוטל עכשיו. עכשיו האקספנשן הזאת גם כן צריך להיות מבוטלת, כי יש פה 5 רואוצ'ס והם יעשו פה טרור, אפילו 6 רואוצ'ס כבר. ועכשיו דרובי בונה פה ברקס נוסף, הוא מאבד את הברקס, מאבד את הברקס הזה, ועכשיו הוא בצרות כי יש לו רואוצ'ס בתוך הבסיס, והוא מנסה לבנות כאן SCV, ועכשיו יש פה מייקרו מצוין של הרואוצ'ס האלה. הם זזים אחורה, נותנים מיריה, זזים אחורה, נותנים מיריה, ועכשיו דרובי מאבד פה SCVs, כמות מטורפת של SCVs. ועכשיו דרובי חוסם את הכניסה בסיס שלו עם עוד ברקס, יש לו כאן בסך הכל הליונס ו-SCV, זה לא מספיק טוב נגד רואוצ'ס. אושו מאבד פה שני רואוצ'ס סוף סוף להליונס האלה, ועכשיו הוא נכנס להתעמת עם הליונס וחסל שני הליונס, ויש לו זרגניס פה בקדמה לבסיס, יש לו
שהיילנד עדיין כאן, והמורודר הזה עכשיו יצא, המורודר הזה כנראה הצליח לנקות, בואו נראה מה קורה, האם שתי הליונס יספיקו, שני מורודר, סליחה, שני רעות שזה יספיקו, שני הליונס יוצאים, המורודר הזה וההליונס האלה מצליחים לנקות, אז אושו עשה כאן נזק גדול מאוד, נסתכל על האינקאפטם, נראה שלדרובי נשארו 9 SCVs בלבד, ויש לנו אפילו ביינלינג נסט על המפה, כי אני רואה פה את הביינלינגס בדרך, אז עכשיו אושו מתכנן לעשות פה בסט ביחד עם הספליי דיפו הפצוע הזה, החלש הזה, ההליונס יוצאים מהבסיס בהצלחה, אבל תראו מה יש כאן, יש כאן 4 ביינלינגס, אז יש כאן התקפה מאוד מאוד מוקדמת ואגרסיבית של אושו, והוא עכשיו לא מצליח להגיע לספליי דיפו, הוא צריך עכשיו עוד ביינלינג אחד, הוא מצליח לפוצץ את הכניסה, והוא נכנס לכאן עם הזרגני שלו, הזרגני הזה מפילים את המורודר הזה, ועכשיו נכנסים למינרל ליין בשביל להתחיל לחסל ה-SCVs, וה-SCVs נופלים להם לאט לאט, 2 כבר נפלו, 3, 4, ועכשיו ה-SCVs מנסים להגן על המרין הזה, הם לא מצליחים, ועכשיו דרובי עם SCVs, או עם זרגני זוכה בסיס שלו, הוא מחזיר את ההליונס לאחור בשביל לנסות לנקות, אבל נשאר לו בסך הכל 5 SCVs, והזרגנינגז האלה ייכנסו לכאן שוב לכניסה נוספת בשביל לחסל עוד כמה SCVs, ודרובי עכשיו בהחלט במצב נוראי, יש לו פה בסך הכל 3 SCVs שנשארו, הקדמה שלו אולי חסומה סוף סוף, יש לו 4 הליונס, ואצל אושו בבסיס אנחנו רואים שיש לו פה כמות גדולה מאוד של SCVs, דרונס, ועכשיו הרוצ'ז שוב פעם חוזרים, למה לא? אתה גורם לו, אוסף פורס להליונס עם הזרגלינגס, ועכשיו בונה רוצ'ז בשביל לטפל בהליונס, ההליונס האלה מספיק מהירים בשביל לרחוק לחמוק מהרוצ'ז האלה כשהם לא על קריפ, עכשיו ההליונס האלה יגיעו לכאן, ואושו יצטרך לרדוף אחרי ההליונס האלה עם הרוצ'ז שלו, יש לו כאן שוב פעם 5, פעם 6 רוצ'ז, והוא מצליח לחתר אותם ולחסל הליון אחד, ההליון זה אלה עכשיו בשליטה של דרובי, ויש כאן שני זרנינגס שגם כן באים, וההליון זה אלה עוד מעט טיפלו, יש כאן 3 בתוך מינרלין, מחסלים כמה פרובס, מחסלים, סליחה, דרון אחד, ועכשיו הם ינסו להתחמק מהזרנינגס, יש אפילו דרון אמיץ שמשום מצטרף למאבק, והוא מחוסל גם כן, נשרף לו, ועכשיו כל הרוצ'ז מגיעים לכאן, יש אפילו לר מצידו של אושו, ההליונס עכשיו ירדו, נשארו 2, אבל ה-HP שלהם מאוד מאוד נמוך, ועוד אליון נופל לזרגלינג מאוד מאוד פצוע, ועל ההליונס הזה יש 6 HP בלבד, 4 קילס, 4 הריגות, אבל 6 HP, ועכשיו האם הוא נופל HP 1, והוא נופל סוף סוף. אז אושו מצליח לנקות את האיום הזה, ודרובי השתמש בכל הזמן הזה בשביל לבנות SCVs, יש לו 8 בסך הכל, היה לו 4 קודם, ועכשיו הוא בונה פה סטארפורט על הטק-לאב הזה, הוא ינסה לעבור לבנצ'יז כנראה בשביל להחזיר לעצמו את היתרון, לאושו כבר יש הלר בדרך, לא יהיה לו בעיה, אם באמת בנצ'יז תבוא לבנות מיוטליסק או היידרליסק, נראה מה יהיה התזמון, נראה אם נגיע לזה בכלל, כי יש לנו פה עוד 3 ביינלינגס בשביל לפתוח את הקדמה הזאת, זה חזית חומה מאוד מאוד עבה, מאוד מאוד, בניינים מאוד מאוד כבדים, בניין הזה עם 970, האוברלורד הזה נותן לו ויז'ן למעלה, והרוצ'ז הזה האלה מורידים את ה-HP של הפקטורי הזה, והפקטורי הזה ירד ה-HP מספיק בשביל שהביינלינגס ייכנסו ויפוצצו אותו סופית, והפקטורי הזה עדיין לא חוסל, עכשיו הוא חוסל סופית, והרוצ'ז שוב פעם נכנסו לבסיס, יש כאן עוד פעם 5 רוצ'ז בתוך הבסיס של דרובי, ודרובי עכשיו פה עם 4 מרינס בלבד, 2 SCVs ועוד 3, ודרובי אומר, so, you and your brother, אוקיי, אני מבין שדרובי מבין שהוא הפסיד, just cheese every game, that's cool, לא ברור לי התגובה של דרובי בכלל, good job, good game מצדו של דרובי, והוא עוזב את המשחק, אני חושב שאני מבין, אני חושב שדרובי שחק נגד איזיגן, ואיזיגן גם כן ניצח אותו, בכל מקרה כאן משחק יפה מאוד של אושו, למה צ'יז, למה צ'יז, היה הכל ברור מה הולך לבוא, one base zerg roach rush, זה היה אגרסיבי מאוד מצדו של אושו, החמש roaches האלה נכנסו, פרטחו את הכניסה לבסיס של דרובי, חיסלו את כל מה שהיה כאן, ואחרי זה הביינינגס נכנסו בשביל פריצה נוספת, ודרובי מפסיד במשחק הזה, אושו מנצח, כל הכבוד לאושו, מראה לנו שאין לו בעיה להתמודד עם יריבים מקצוענים, נזכיר שדרובי שחקן מקצוען אמריקאי, באמת בין הטרנים הטובים בצפון אמריקה, משחק בלאדר האירופאי, וגם מפסיד בו, אבל בלד האירופאי יש לו איזה 1900 נקודות לפחות, בהחלט הוא ממוקם גבוה מאוד, אז תודה רבה לכם שצפיתי, אני הייתי נועם, ותצפו שוב בעתיד בשביל עוד משחקים ישראלים בסטארקראפט 2.